לפעמים אנחנו בקשר ממש טוב עם חבר או חברה, ופתאום קורה משהו משתבש, אנחנו מתחילים לריב או להתווכח. ובעצם בפרק הזה אנחנו רוצים לבדוק איך אנחנו יכולים לדעת אם אנחנו בכלל רוצים לחזור עם הבן אדם הזה לקשר, האם אנחנו בכלל רוצים לעשות את הצעד הזה, ואיך כדאי לעשות את זה. ובשביל זה הבאתי לפה את המומחיות שלנו, אז שלום לכן. היי. מעולה. אז אני אתחיל מהשאלה הראשונה, ואני רוצה שתספרו לי האם קרה לכם פעם שהיה לכם קשר קרוב עם חבר או עם איזושהי חברה, והקשר הזה נהרס או השתבש או נעצר בדרך. אני יכולה להתחיל? כן. אוקיי, אז הייתה לי חברה ממש טובה, היא גדולה ממני בשנה, והיינו חברות ממש טובות, והיינו משתפות אחת את השנייה תמיד, והייתה אומרת לי מה קורה, ואני אומרת לה והכל, ובשנה הזאת התחלנו כבר לא להיות כמו שהיינו פעם. כל אחת עושה דברים, ועכשיו הקשר שלנו זה היי, שלום, מה קורה, חיבוק וזהו. זאת אומרת, הקשר כבר נורא מצומצם, ואתם כבר לא משתפות אחת את השנייה כמו שהייתם מקודם. כן, וגם לפעמים זה לפעמים קורה שהילדה הזאת, אפילו היא לא מוכנה לדבר איתי. שאם היא רואה אותי ורואה ואומרת לי שלום, אז אולי שלום וזהו, ממשיכה. זאת אומרת, פעם המערכת יחסים הייתה די חמה, והיה קרבה, ועכשיו התרחקתם ואתם יותר קרות אחת לשנייה. אוקיי, תודה רבה על השיתוף. גלי. יש לנו ילדה בכיתה שפעם היינו חברות ממש טובות, והיינו מדברות מלא ונפגשות הרבה אחרי בית ספר, והיום אנחנו פחות מדברות. כאילו, כל אחת בעניינים שלה כזה. וזה קרה לאט או מהר? לאט. לאט, זאת אומרת תהליך איטי שכל זה קרה. אוקיי, מעניין, אנחנו תכף נתעמק בזה. רוני? לי היה גם ילד מאוד טוב, חבר מאוד טוב בכיתה, שדיברנו מלא, באמת כל הזמן נפגשנו, ודווקא השנה הזאת פחות התחלנו כאילו, גם כל אחד יעסק בעניינים שלו, לא כל כך משתפים, לא כל כך נפגשים, וזה קרה מאוד לאט. אוקיי, בעצם גם תהליך של קשר קרוב, של נפגשתם הרבה מאוד פעמים, ועכשיו זה כבר נראה אחרת לגמרי. אוקיי, מעניין. גם לי היה ילד מהכיתה, אנחנו לא היינו נפגשים, אבל כן היינו חברים בכיתה, והוא פשוט פגע בי, אז כאילו הוא פגע בי הרבה פעמים, אז הפסקנו את הקשר. אוקיי, אז בעצם את אומרת שהקשר נפסק גם מזה שהוא עשה משהו שהוא לא בסדר, אוקיי? הוא פגע בך. ויותר מפעם אחת, והחלטת שזה כבר לא מתאים, ובגלל זה הקשר נותק. אז הוא נותק ברגע אחד שהחלטת, או שזה לקח זמן? ברגע אחד שהחלטתי. ברגע אחד שהחלטת, אוקיי. ובאמת, מה שנקרא, הרמתי להנחתה לשאלה הבאה. מעניין אותי לדעת, בקשרים האלה שהרגע דיברתן עליהן, מה פגע בקשר הזה? מה גרם להתרחקות הזאת? אני יכולה להתחיל? כן. אני מצידי, אני באמת חושבת טיפה התבגרנו, ולכל אחד יש את העניינים שלו, וכאילו עכשיו יש לנו גם עוד חברים, לא בגלל, כאילו גם רבנו הרבה, לא בגלל משהו ספציפי, אבל זה קרה מאוד לאט, כי כל אחד מצא את החברים שלו, ולכל אחד היה יותר במה להתעסק ככל שהתבגרנו, וככה התחלנו להתרחק. אז בעצם מה שאת אומרת זה שההתרחקות לא הייתה בגלל שהקשר עצמו היה מה שנקרא בפנים איזושהי בעיה, אלא עם הזמן הכרתם חברים חדשים, ויש לכל חבר חדש שפגשתם וגם לך בעצם תחום עניין חדש ושונה, ועם הזמן עם אותו בן אדם, עם אותו חבר, השפה כבר לא אותה שפה. מסכימה איתי? כן. אוקיי, אז בעצם תחומי עניין זה משהו שיכול לגרום למישהו או לאנשים טיפה יותר לנתק קשר. מעניין. אוקיי, תודה. נראה לי שאנחנו מאוד רצינו להיות חברות להרבה זמן, וכאילו התחלתי להיות יותר עם הבנות, אלה שפה. כאילו אנחנו התחלנו להיפגש יותר וכאילו כל יום, ואז כאילו כזה קצת שכחנו אחד מהשנייה. ולמה את חושבת שזה קרה? לא יודעת.
בואי ננסה לנחש עכשיו. אולי כל אחת התעסקה בעניינים שלה, כי בחופש הזה אני פגשתי את הילדה הזאת פעמיים, והיא עכשיו יותר בלי החברות הקרובות, כאילו בלי החברות מהכיתה, יותר אולי מהחברות שהן לא מבית ספר, חברות שהן איתה בגן, אולי בגלל זה. גם היה חברה אחת שפשוט עזבה אותנו, והיא הייתה מאוד חברה טובה שלה, אז של הילדה השנייה. כן. אם זה באמת חברות טובה, אז האהבה בלב נשארת תמיד. זה נכון, ואנחנו נוכל אפילו להרחיב על זה בהמשך הפרק. אז שמעת פה כמה דברים. כן. כשאת מסתכלת על המערכת יחסים הזאת בדיעבד, אחורנית, מה את יכולה לחשוב? למה התרחקתן בעצם? כן, זה די נכון, כי גם היא התחילה יותר להיות עם חברות מחוץ לכיתה, וחברות מהגן, וגם בגלל זה התרחקנו. זאת אומרת, את אומרת שכל אחת בעצם מצאה חברות אחרות, שאפשר להגיד שמצאת איתן שפה משותפת, את במקרה הזה איתן, והיא עם אחרות. אוקיי, מעולה. אז מה שקרה ביני לבין הילדה, פשוט בגלל שאנחנו פה נפגשות אליה בסטודיו, אבל עדיין, לה יש את העניינים הכי של החברות שלה, מהשכבה, ולי יש את החברות מהכיתה, ועדיין, כאילו, לא פוגע בי הקשר שנפרדנו, כי אני לא חייבת תמיד לספר לה. היחידות שלי, הרוב אני מספרת להן, זה הן יודעות להבין אותי, ועכשיו בשנים האלה אני יודעת שאם פתאום אני אבוא ואנסה לחבר איתה ולהגיד לה, בואי תקשיבי, קרה לי זה משהו היום נורא בבית ספר, טטטי, אז היא תגיד, אוי נו באמת, בסדר, ואם אני אגיד את זה להן, אני יודעת שהם יבינו אותי ויגידו, אוי לא, ונסו לפרט עוד ולעזור לי וזה, כאילו, כל אחת מתעסקת בעניינים שלה, חברות שלי וחברות שלה. אז אם אני מבין נכון את מה שאת אומרת, תקנו אותי אם אני טועה, את חושבת שאחת מהסיבות שהקשר שלכן כבר לא אותו דבר, זה שאת לא מרגישה בנוח לשתף אותה, ואם כן הרגשת, אז לא קיבלת את המענה שציפית לו. זה נכון? כן, לפעמים היא כן מבינה אותי, לפעמים כן, אבל זה קורה ממש לעתים רחוקות. זה רק כשאנחנו נפגשות אולי בגינה לפעמים, ואז אנחנו יושבות ופשוט מתחילות לדבר. אז בעצם מה שאנחנו יכולים להבין מזה שבעצם קשרים עם חברים או עם חברות יכולים להתנתק גם בגלל שאנחנו לא מרגישים שהבן אדם השני מצליח להבין אותנו עד הסוף. זאת אומרת, הוא לא נותן לנו את המענה שאנחנו מחפשים, ואנחנו מוצאים אותו בסופו של דבר אצל אנשים אחרים. ועכשיו מעניין אותי לדעת איך אתן יודעות באופן אישי אם אתן רוצות בכלל לחזור לקשר עם מישהו או עם מישהי. איך אתן יודעות את זה? זה קטע שלפעמים לי זה קורה, למשל לחזור עם הילדה הזאת לקשר, היה לי פעמים שהיה לנו, כאילו לא היינו מדברות, אז הייתי אומרת, טוב, בא לי לחזור איתה לקשר, אבל הייתי נחזכרת בכל הדברים שעשינו, שהייתי באה אליה, היינו משחקות, והיינו יורדות לגינה והכל, והייתה באה והכנו סמיים ביחד, ואז לא אומרת, יואו, איזה באסה לזרוק כזאת חברות לפח, במקום אולי לבוא ולהתחיל איתה עוד את הקשר הזה. אז בעצם מה שאת אומרת זה שיש לך מחשבות על הקשר שהיה ביניכן, ואת זוכרת שהיה שם דברים טובים ונהנית מהקשר הזה. אז אני דווקא רוצה מהזיכרונות האלה, איך את יודעת להחליט עכשיו האם את רוצה לחזור איתה לקשר או לא? איך את מחליטה את זה? אני עושה חישוב עם עצמי. איך? מה המחשבות? אני אומרת שאולי לפעמים זה מעצבן שילדה לא מבינה אותי, ילדה לא עוזרת לי לפעמים. אבל זה מעצבן, אני יודעת שזה קורה לכולן, שילדה לא מבינה, וזה מאוד מעצבן ופוגע. אבל אפשר להבין את זה, שאולי לפעמים הילדה הזאת רוצה אפילו ניתוק מהילדה ממני. למשל הילדה הזאת אולי רצתה שקט, רצתה להתייחס יותר מהחברות שלה, לא רצתה להיות איתי יותר, כאילו, ואז הייתי אולי משחררת אותה לחודש-חודשיים, ואולי אחרי חודש-חודשיים הייתה באה והיינו מדברות והכל, ואז הייתי אומרת, טוב, בא לי לחזור לקשר הזה עכשיו. אז איך את יודעת, רגע? אז איך את יודעת שאת רוצה לחזור לקשר עכשיו? חשיבה. איך? אבל מה בחשיבה אומר לך את זה? בעצם מה שאמרת עכשיו, אני אומרת, אוקיי, נותק הקשר, יכול להיות שעכשיו היא צריכה ממני קצת מנוחה, אז חודש-חודשיים פחות נדבר, ואולי אחר כך נחזור לדבר, זה מה שאמרת. אני אומר, איך את יודעת שעוד חודש-חודשיים את תרצי לחזור לקשר איתה?
כן, אז בוא נעזוב אותה רגע, כי אנחנו לא יודעים מה היא חושבת, אבל איך את יודעת להגיד, אני עדיין רוצה להיות איתה בקשר, אני עדיין רוצה לדבר איתה, אני עדיין רוצה לשתף אותה, איך את יודעת את זה? כי קשה לי בלי, שכאילו אני נפרדת מחברה אחרי חודש, פתאום אחר כך קשה לי בלעדיה, וקשה לי בלי הצחוקים שלה. ואז אני אומרת, בא לי להמשיך לשחוק איתה, בא לי לרדת איתה לגינות, בא לי להכין איתה עוד סליימים, אז זאת אומרת, את מתגעגעת לקשר ביניכם, את רוצה שהוא ימשיך להיות מה שהיה, את רוצה שימשיך, ואת אומרת, אוקיי, אני רוצה את זה בחיים שלי. אוקיי, מעולה, תודה. כן. כשדיברנו על הצבת גבול, זה גם צריך פה להציב לדעתי גבול לעצמנו. נכון, מה הגבול? שאדם באמת פגע בך ואתה עדיין רוצה להיות חבר שלו, אבל צריך לדעת גם מה הוא עשה ואם הדבר הוא באמת קריטי, ואם הדבר הוא באמת קריטי והוא פגע בך בדברים לא נעימים, אז אתה צריך להציב גבול לעצמך של באמת לנתק איתו קשר. אז בעצם מה שאת אומרת, הדרך שאת בוחרת אם לחזור לקשר עם חברה או לא, את בעצם בודקת מה היה הוויכוח, מה היה הריב, האם מה שהיא עשתה או שאת עשית היה בעצם חמור או משהו שאפשר לסלוח עליו, ואם זה משהו שמה שנקרא לא עובר את הגבולות האישיים שלך, אז את כן מוכנה לחזור לקשר. כן. אוקיי, מעולה. אני באמת חושבת שדי דומה למיקה, שבאמת אם אני מפסיקה עם מישהו קשר, אז אני באמת רואה על החיים שלי כמה עצובים בלעדיו, כמה הם שמחים בלעדיו, כמה זה משפיע עליי. רגע, מי עצוב פה? מי מושפע? את או הם? אני לא יודעת באמת לקרוא את הרגשות שלהם, אבל נכון. אני אראה עליהם אם הם עצובים או יותר טוב להם שאני לא בחברות איתם. ואני באמת חושבת שאפשר לראות את זה לפי איך שאני מרגישה ולפי איך שאני מתנהלת ביום יום, בלעדיו או איתו. רגע, אז בעצם מה שאת אומרת, אני אסתכל על שני דברים. הראשון, איך הוא מתנהג, השני, איך אני מתנהגת כשהוא לא איתי בסביבה. נכון? כן. אחלה. אז אני דווקא רוצה שנסתכל על זה, שאנחנו צריכים, אני מניח שאת תסכימי איתי, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. זה מה שנקרא, אנחנו זה שנמצאים בתוך המערכת יחסים, נכון? אז אני רוצה שננסה לבחון את זה, אני גם עכשיו מזמין אותך לבחון את זה אפילו ביחד איתי עכשיו, רק לפי מה שאת מרגישה, אוקיי? זאת אומרת, אם אני בחרתי לא להיות איתו בקשר, או שהיה איזשהו ויכוח, אמרת בעצמך, ואני מסכים עם זה, אני מסתכלת על הרגשות שלי, אני בודקת עם עצמי, האם אני רוצה. אוקיי? אז אני אשאל אותך, מה יעזור לך להבין, או מה יגרום לך להבין, שאת כן רוצה לחזור עם אותו בן אדם לקשר? באמת, לפי כאילו, שאין לי בן אדם לשתף, כאילו אם אני בוחרת חברים, אני בוחרת אותם לפי איך שאני יכולה להפיל עליהם דברים, כאילו, לא להפיל, יותר לשתף איתם, ויותר לשחק איתם, אז אני באמת רוצה לבדוק אם באמת, אני יכולה לשתף עם מישהו אחר והוא לא כזה קריטי לי, אבל אם הוא כן ובאמת אין לי עוד מישהו, אז אני באמת רואה לפי זה, או שנגיד יש חבר שהוא ממש לא דומה אליו ואני מרגישה שאני ממש חרטה בחיים שלי. אז אני אשאל אותך שאלה מורכבת, כי אני חושב שאת יכולה, אוקיי? נגיד והוא פגע בך ממש, באמת עשה משהו לא בסדר, כזה שאם נסתכל על הפרקים הקודמים של חבר אמיתי, הבנו שהוא לא חבר אמיתי, אוקיי? אבל את שמה לב שהוא עדיין חסר לך. זאת אומרת, את עדיין רוצה לשתף אותו, למרות מה שהוא עשה. זה יכול לקרות, כי היה לכם איזשהו קשר קרוב. האם תחליטי לחזור איתו לקשר? אם באמת המשהו שהוא עושה הוא כזה גרוע והוא בלתי נסלח, אז כנראה שאם הוא עשה את זה הוא לא חבר אמיתי. ולא נראה לי אני אחזור איתו לקשר אם הוא יעשה את זה, כי זה ממש לא מרגיש אם הוא עשה לי את זה, אז אני יכולה להמשיך להיות חברה שלו, כי אחרת הוא יכול לעשות את זה עוד פעמים, ועוד ועוד ועוד, ואז אני פשוט תיפגע. אז מה שאת אומרת, שבסופו של דבר, תלוי מה הייתה רמת הפגיעה, בהקשר של מה שדניאלה אמרה, ובסופו של דבר, יותר חשוב להקשיב לעצמי. זאת אומרת, אם הוא בן אדם שפגע בי, אז אני בסופו של דבר אבחר בעצמי, ולא בקשר הזה, גם אם אני חושבת שהוא באמת יכול להבין אותי. כי הוא עשה משהו בלתי נסלח, נכון? כן, יש גם עוד הרבה אנשים שאני יכולה להתחבר אליהם,
יש הרבה אנשים שעדיין לא גיליתי ושאני יכולה לגלות, ואני מאמינה שיש אנשים שיהיו אותו דבר כמוהו, כאילו לא בול אותו דבר, אבל אני מאמינה שיש אנשים אותו דבר כמוהו, ושהם לא יפגעו בי. אז מה שאת אומרת הוא דבר מאוד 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 חשוב, ואני אגיד לך גם למה. הרבה מאוד אנשים עושים את זה, עושים את מה שדיברנו עליו. הם מבינים שיש מישהו שאולי פחות מתאים להם, והוא לא מספיק טוב בשבילהם, בשביל הקשר הזה, הוא לא עושה להם טוב, והם בכל זאת באים לאותו בן אדם, כי הם מכירים אותו, זאת אומרת, המוכר והידוע. אבל בעצם מה שאת אומרת זה שאת בעצם מוכנה לבוא ולנסות להכיר חברים חדשים, ואת מאמינה שאת בסופו של דבר תכירי מישהו שהוא, מה שנקרא, יעזור לך ויהיה שם בשבילך, וגם מאמין שגם תמצאו שפה משותפת. מעולה, תודה רבה רוני. לדעתי, כמו שמיקה ורוני אמרו, שכאילו שנעתיק את הקשר, אני כאילו ארגיש שמשהו חסר לי. למשל בכיתה, אולי בשיעורים שאנחנו עושים סימנים אחד לשני, וכאילו מדברים בשפה שלנו, בשקט. אז כאילו אני ארגיש שמשהו חסר לי. אז מהחוסר הזה, מהקשר שחסר, ומרגישים שבן אדם לא נמצא בחיים שלנו, איך את יודעת לחזור, איך את יודעת אם את רוצה לחזור לשם? כי בסופו של דבר משהו קרה. זאת אומרת, זה לא שפתאום. יכול להיות שפתאום, כן? גם זה קורה. אבל אם באמת קרה משהו והייתה התרחקות מסיבה מסוימת, איך את יודעת שאת בכל זאת רוצה לבוא ולהיות בקשר עם הבן אדם? כאילו, מה יגרום לך להבין את זה? לא יודעת, נראה לי תחושת בטן? כן. אוקיי, בוא ננסה להבין אותה. מה התחושת בטן הזאת תגיד? כאילו היא תגיד שמשהו חסר ואת צריכה להיות חברה שלה, כאילו שהיא חלק מהחיים שלך. זאת אומרת, את תרגישי שאת רוצה עדיין אותה בחיים, ועם איתה, הנוכחות שלה עושה לך טוב בסופו של דבר, למרות מה שקרה. כן. אוקיי, מעולה. אני כן אגיד שזה נכון לעשות את זה, וכן להקשיב לתחושות בטן שלנו. מצד שני, אנחנו גם צריכים באמת לשים לב, כמו שדניאל אמרה, לבדוק שהדברים לא חוזרים על עצמם. אני חושבת שזה לא קשה כל כך להבין אם הסביבה שלך עם אותו החבר הוא לא טוב. אז אני אגיד לך שיש בזה משהו, כאילו מה שאת אומרת הוא כן נכון. אני אגיד שיש אנשים שמתבלבלים, כי בלב שלהם הם רוצים להיות בקשר עם הבן אדם הזה, או מקווים שהבן אדם הזה מתישהו יתנהג יותר טוב, אוקיי? ואז הם, מה שנקרא, נשארים במערכת יחסים בשביל הרגע הזה שזה ישתפר. אבל בדרך כלל, אם לא מדברים עם הבן אדם, והבן אדם לא מקשיב, שכמובן הוא חלק מהסיטואציה, אז הוא חייב להיות, מה שנקרא, הוא חייב לנסות להבין ולהסתדר עם הצד השני, ויש אנשים שלא מוכנים לעשות את זה. אז במקרה הזה, יש באמת אנשים שמוכנים להישאר רק בשביל התקווה, וזו טעות. נכון. אני אקח לסיטואציה של מיקה שהיא אמרה שפגעו בה, אבל היא כן רוצה לחזור. שהיא תחזור לאותה חברה או חבר, הבן אדם ישוב שזה בסדר, וזה יהיה, שאם הוא עושה את זה שוב, אז היא תסלח לו שוב. אז אתה מבין? אלא אם, כשהיא חוזרת לקשר, היא תדאג להעביר לו את המסר הזה, בעצם להגיד לו את הדברים של מה מפריע לי, מה מפריע לי, מתי זה קורה, איך אתה עושה את זה, מתי אולי אתה אפילו לא שם לב שאתה עושה את זה. אבל כמו הסיטואציה שלי שעשיתי אותה לא נכון, שכל הזמן סלחתי וכל הזמן העברתי הלאה, והוא חושב, ואותו הילד או הילדה, פשוט חושבים שאני פשוט כל הזמן אסלח, וממשיכים את זה עוד, כאילו זה סתם. אז אני אגיד, זה לא מה שנקרא איך ניסחת את זה? לא הצלחת? שזאת הייתה טעות? למדת את זה, זה לא שהייתה טעות. למדת מהדברים האלה. הבנת שבהתחלה חשבת שזה הולך להסתדר, ואז הבנתי עם הזמן שזה לא. נכון. אז עצרת את זה. ואני רוצה לשאול אתכם, אז בעצם הבנו שאתם בעצם, יש לנו כמה דרכים להחליט איך אנחנו בעצם ממשיכים את הקשר עם מישהו. עכשיו אני רוצה לדעת איך אתם יוזמות או גורמות לזה שהקשר יחזור להיות מה שנקרא עובד. מה הדרך שלכם להשלים, אם אתם רוצות להשלים עם מישהו? גלי. אוקיי, אני יכולה לגשת אליו או אליה ולהגיד לה, תקשיבי, לדעתי הקשר שלנו היה חזק, ולדעתי אנחנו צריכות לחזור להיות בקשר, ולנסות להסביר לה למה אנחנו צריכות לחזור להיות חברות.
אוקיי, מעולה, טוב. אז אני באמת חושבת לא ממש צריך לעשות את זה בדרך מיוחדת. אני באמת יכולה להגיד לו סליחה, ואם הוא אומר כאילו אני לא סולח לך על מה שעשית, אז זה כאילו זה ממש זה המחשבה שלו, וזה מה שהוא חושב. והוא לא חייב לסלוח לי אם מה שעשיתי זה היה כזה גרוע. אבל אני לא חושבת שצריך עכשיו להקדים מה שצריך. כאילו אפשר לומר סליחה, ואם הוא אומר כאילו לא, אז הוא יכול כאילו להמשיך לחשוב את זה, אבל זה די בעיה שלו. אם אני מבין נכון מה שאת אומרת, את תהיי מוכנה לבוא ולבקש סליחה, לדוגמה אם עשית משהו רע, וזה בעצם בחירה שלו אם הוא יסלח או לא. אם לא, אז בסדר, תמשיכי הלאה, ואם כן, אז מעולה, אז תחזרו לקשר. אוקיי, מעולה, תודה רבה רוני. יש, אוקיי. אני זה פשוט, כן, כמו שגלי אמרה, לבוא, להגיד לה, תגידי, אפשר רגע לבוא, תבואי איתי רגע לצד, או שזה בגינה, לבוא, נשב ונגיד לה, תקשיבי, אני לא יכולה, אני צריכה שנחזור, וטיפה אולי לפתוח את מה שפגע בי. ואולי להגיד לה, תקשיבי, פגעת בי, אני זוכרת שלפני כמה זמן היינו מדברות, היינו פותחות כל אחת לשנייה, ואחרי כמה זמן, כאילו בימים האלה, אנחנו כבר לא ככה. אז בואי נחזור לקשר, לא חייב את הקשר שהיה בעבר, אבל אפשר את הקשר אפשר שנחזור להיות כאלה חברות. תגידי, זה לא קצת מפחיד לבוא ולבקש סליחה ממישהו? או פתאום, שנקרא, לשתף אותו בכל הדברים שפגעו בנו? לא. לא מפחיד. לא, כאילו, תלוי, כאילו, זה יכול להיות טיפה להיות מפחיד, אבל פתאום אתה בא ואומר לו ופותח הכל, אז הוא אומר, אוקיי, סבבה, הבין אותו, ואז הוא כנראה גם הוא, שאני התחלתי לפתוח, אז כנראה שגם ההוא שפגע בי, יתחיל לפתוח גם את מה שאני עשיתי לא רע. ואז הוא יבין שאני טעיתי, ואני אבין שהוא טעה. הבנתי, אז בעצם, זה בעצם הדרך הכי טובה, מה שנקרא, להבין איפה היו הטעויות בשביל לשפר את זה הבא. דניאלה? אני חושבת נגיד, אם ואני חושבת שלא עשיתי משהו רע, ולא וכאילו, אני הייתי בסדר בריב הזה, ודווקא הוא זה שלא היה בסדר, התנהג לא יפה. אז עדיין צריך ללכת ואני להגיש אליו? תגידי לי את, צריך? את רוצה שהקשר יחזור? אבל למה, השאלה שלי, אם לא עשית כלום בסיטואציה, למה אתה צריך ללכת לבקש את הסליחה? שאלה אחת, את רוצה שהקשר הזה יקרה? שאלה מה קרה? אז בשאלה ההיפותטית שאמרת, אמרת שאת רוצה שהקשר יחזור, למרות שהוא עשה את הבעיה. לא הבנתי. בעצם שאלת שאלה, אמרת, אם אני לא עשיתי כלום, והצד השני עשה, אוקיי? אני צריכה לבוא ולבקש ממנו סליחה? כן. אוקיי? אז אני שואל אותך, את רוצה שהקשר יחזור? לא. לא? לא. תגיד, תן לי סיטואציה, תן לי גם עם מי. בשאלה, את שאלת. נגיד זה. לא סיטואציה, לא. נגיד רבתי עם איזה מישהו בשם שמוליק. אוקיי. ושמוליק לא התנהג טוב אלייך. נו. ואני הייתי בסדר או גם ואת שאני? היית בסדר. נו. ואת רוצה נגיד לחזור לקשר. מה, את רוצה לחזור או לא לחזור לקשר? נגיד הוא פגע בך ממש. זה פעם ראשונה? פעם ראשונה. אז אני הייתי הולכת. היית רוצה לחזור לקשר והיית מבקשת סליחה? פעם שנייה. גם. פעם שלישית. עכשיו תתעלך. לא. אז אני אענה על זה. כמובן שזה תלוי באמת איך הוא פגע בי, אוקיי? והאם אפשר לסלוח על זה, וגם דיברנו על זה במהלך הפרק הזה. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שלפעמים גם יש לנו קשרים, שאנחנו, לדוגמה, זה יכול להיות עם חבר קרוב או עם אח, או עם דוד, או עם הורה, שאנחנו בסופו של דבר רוצים את הקשר הזה. ובשביל זה, בגלל שהקשר הזה כן חשוב לנו, אז אנחנו יכולים, מה שנקרא, למחול על כבודנו, אוקיי? מה שנקרא, גם אם אני לא חושב שאני עשיתי את הבעיה, לבוא ולנסות להקשיב לבן אדם, כי יכול להיות שגם הוא נפגע, ויכול להיות שהוא חושב שאנחנו עשינו משהו לא בסדר, אז אנחנו בעצם יכולים להיות היותר נחמדים ויותר אכפתיים, גם אם אנחנו חושבים שאנחנו לא עשינו כלום,
אוקיי? ובעצם להתחשב בצד השני ולבוא בשביל מה שנקרא לחזק את הקשר. אני סולחת כאילו פעם ראשונה, פעם שני, פעם שלישית כבר מחשבה. אז בעצם עכשיו שלדוגמה יזמנו לחזור לקשר עם מישהו, איך אנחנו יכולים לדאוג שהקשר הזה אחרי שהוא חוזר יהיה עדיין חזק ובעצם ישתפר והוא לא מה שנקרא יושפע מהריב. זאת אומרת חזרנו לקשר אבל איך אנחנו עדיין שומרים את המערכת יחסים טובה וחזקה. אני יכולה להתחיל? כן. אני חושבת שאפשר באמת לחזור על כל הדברים שהם עשו לפני שהם ראו מה שזירו, כאילו חזרו לקשר. לא לחזור על כל הדברים, אבל אפשר גם יותר לעשות אטרקציות ביחד ודברים ביחד שהם ידעו עוד על אחד השני במשותף וככה הם יחזקו את הקשר שלהם כי הם ידעו עוד דברים אחד על השני. אז בעצם את אומרת, אנחנו נכיר יותר טוב, אנחנו נעשה את זה דרך פעילויות כיפיות ומחברות, ואז אולי גם אנחנו נכיר יותר טוב אחד את השנייה. אוקיי, מעולה, גלי? לדעתי צריך לשבת ולדבר, ככה כל אחד יפתח את הצד שלו, ואז כאילו להבין את הצדדים של אחד את השני. אוקיי, בעצם להקשיב, לשמוע, להבין, ואז בתקווה בעצם לסדר את העניינים. אוקיי, מעולה, תודה רבה. כן, מה אפשר לעשות כדי לשפר את הקשר ולהחזיר אותו למשהו טוב? זה כמו שאלה קודמת. לא, השאלה הקודמת הייתה מה אתם עושות כדי להשלים, בעצם הצעד הראשון. פה זה כבר חזרתם, מה עושים עכשיו? איך עושים שהקשר יהיה טוב? כמו שאמרתי לך את זה נראה לי בשאלה הראשונה, שרוצים לחזור לאותו המקום, צריך לבנות את זה מחדש, כמו בהתחלה. איך עושים את זה? איך מתחילים את זה? איך בעצם מייצרים את החיזוק של הקשר הזה? עם חברה, עם האבא, עם מי? תגידי לי את. מי שעולה לך לראש ראשון? חבר. אוקיי. או חברה. זה גם, מה שאני חושבת שצריך להיות, שזה לא יהיה רק רצון של מישהו אחד. אמור להיות רצון של שני האנשים. אז שני האנשים רוצים לחזור לקשר, הם חוזרים לקשר, איך עכשיו הם דואגים שהמערכת היחסים הזאת תהיה חזקה? צריכים להציב לעצמם גבולות. הם בעצם... שהם צריכים כאילו לסדר את העניינים ועל הריב, ואחרי שהם סידרו, ולהציב את הגבולות לפעם הבאה. אוקיי, בעצם בפעם האחרונה הדברים האלה הפריעו לי, בואו לא נעשה את זה עוד פעם, או תימנע מלעשות את זה, ובפעם הבאה מה שנקרא, בואו ננסה שזה לא יקרה. אוקיי, מעולה. ומיקה? לא, גם כאילו אני די חושבת שמה שרוני אמרה זה נכון, כי אם אני רוצה שהקשר יחזור לעצמו ממש, אז צריכים לעשות הרבה פעילויות. ואולי אחרי זה, אחרי כל הפעילויות שאני עושה, פתאום נתחבר ממש. בעצם את אומרת, זה לא רק מה שנקרא לדבר על מה שהיה, גם צריך לדאוג שהעתיד יהיה טוב, אוקיי? שלא כל פעם נזכר במה שהיה. מה זאת אומרת? פעילויות. פעילויות, משחקים, דברים כאלה. אז בעצם בפרק הזה הבנו שקודם כל ריבים באמת יכולים לקרות כל הזמן, אבל זה התפקיד שלנו בתוך המערכת יחסים, גם לעשות את הצעדים של להבין מה טוב לי ומה פחות טוב לי, ולאחר מכן לנסות להבין בתחושה הפנימית שלנו, האם הקשר הזה הוא משהו שאני רוצה להמשיך אותו, או שלא, ובעצם אם החלטנו שכן, אז אנחנו יכולים ליזום את זה, לקרב את הקשר, ובסופו של דבר זה גם האחריות של שני הצדדים, שכשהקשר חוזר, אז הוא יהיה יותר טוב ממה שהוא היה מקודם. אז תודה רבה לכם, ובבקשה. אפשר? רגע, אין פה שנייה, תזיזו. 1, 2, 3, נתראה בפרק הבא. וואו!